בגישור אנחנו מדברים על הבעיות וחושבים ביחד מה לעשות כדי שלא נריב יותר. גישור, שהראשון מדבר והשני מקשיב, שהשני מדבר הראשון מקשיב. צריך לדבר אחד לשני, לפתור בעיות לא בקור בבוח. להגיע לחשיבה משותפת על פתרונות. זאת אומרת, לא אני נגדך ואתה נגדי, אלא בואו נחשוב ביחד כנגד הבעיה. כל אחת תדבר בתורה. היא כל זמן דוחפת אותי והיא מפריעה לי לשחק. שירה, תספר לנו מה קרה. היא לא משתפת אותי ובגלל זה אני דוחפת אותה. שירה, אז מה את רוצה לבקש מלוליטה? הפעם באה תבטיח לי שאת משתפת אותי. לוליטה, את רוצה להתייחס? כן. בפעם הבאה שתבקשי יפה. אחר כך השלמנו וזה היה נורא נורא כיף שאנחנו חזרנו להיות חברות וזה היה מאוד כיף. מתפייס מיד היום המשימה שלכם היא באמת להכין את היום השישי. זה המקום שבו אתם בונים, פורמט שעליו אתם בונים את היום השישי לבריאה. כל אחד גילי פשוט מה רוצה לעשות השבוע. אוי, שמש. עכשיו אנחנו נחלק את העבודה, וכל אחד גילי פשוט מה רוצה לעשות. לתת פרצות לקחת, ולא מתוך הרגל כמו שמש. תספרו לי, איך אתם מרגישים בעבודה? מרגיש כזה כיף לי, שאני עושה עבודות נחמדים ונחמדות ומשתתף וגם עוזר. כל אחד יגיד את הדעה שלו, אז אנחנו יכולים לעשות עבודה יותר טובה וזו טובה. אני עשיתי את השמש. אני עשיתי את הפרחים. אני עשיתי את אדם וחווה. עבודת צוות היא אחת הפעילויות של עמותה חברה רצויה. ההדרכה ניתנת בבתי ספר בכל הארץ, היא משפרת אקלים חברתי בבית הספר ומצמצמת את האלימות ממש למינימום. בוקר טוב ילדים, היום אנחנו מתחילים בפעילות מעניינת בשם שיתוף ברגשות. בפעילות הזאת אנחנו אומרים שילדים הם לא סתם אלימים, ילדים באים עם איזשהו מטען שלילי והאלימות היא האפשרות שלהם לפרוץ את המטען הזה. אנחנו אמרנו, אנחנו נעשה פעילות שנקראת שיתוף ברגשות. כל ילד שיש לו איזושהי חוויה, איזשהו רגש שמח, לוקח תליון שמח. ילד שיש לו איזושהי חוויה או איזשהו אירוע עצוב, שהוא רוצה לשתף אותנו ולספר לנו, לוקח תליון עם פרצוף עצוב. אורי, ראיתי שבחרת תליון עצוב. אתה רוצה לספר לנו על כך? בכל הפסקה תופס אותי ילד גדול ממני ומסובב לי את היד. אני פוחד לצאת לחצר. אם מישהו מאיים עליך, אפשר לעזור לך. אני יודעת איך אתה מרגיש, גם אותי הילד הזה הפחיד. זה נקרא אמפתיה. איך אתה מרגיש עם זה? יותר טוב, אני מרגיש יותר בטוח. פיתחנו את המודל הזה בבית ספר אחד, בראשון לציון. אחרי שראינו שזה עובד, הכנסנו את המודל הזה בעוד מספר בתי ספר, ראינו שזה גם כן עובד. אנחנו רוצים להיכנס לכל בתי הספר יסודיים בארץ. אם אני לא אשתף ברגשות שלי כשאני עצובה, אני לא אוכל ללמוד.